the bit. שלום, מה קורה? שלום, מה העניינים? בפרימירה של העונה הראשונה לא ידעו מי אתה. אתה קולט מה קורה פה עכשיו? כן, האמת שזה באמת שינוי פסיכי כזה מדהים, מדהים. איזה כיף, באמת, אני מסתכל ועוד מעט עולות לי דמעות מרוב אושר, באמת. זה ממש כיף. אתה קולט שיש פה בנות שעשו לך עכשיו ככה ואמרו, נגעתי בו. כיף, חמודות, אתם חמודות, זה כיף, זה כיף. אתה מאמין לאהדה הזאת, להערצה הזאת? תראי, הם רואים סדרה שהם אוהבים, הם מתחברים לדמויות, וגם אני בתור ילד, שהייתי רואה סדרות ילדים, הייתי מאוד מתחבר לדמויות, הייתי רואה את עצמי בהן. אז כאילו, מאוד מבין את הילדים האלה. אתה קולט מה קורה פה עכשיו? כיף גדול, אנשים אוהבים אותנו. זה מלחיץ או מרגש? לא, זה רק מרגש. זה המון אהבה וזה כיף ענק. מתרגשת? מאוד. זה מטורף. אני גם כבר מתה להיכנס לבפנים ולראות את הפרקים הראשונים. זה מאוד מרגש אותי. קצת גם חיכו לך עכשיו? אני, קשה לי לענות לך על זה. זה מטורף. זה מטורף ואני בהתרגשות מטורפת ויש פה... באמת כל כך הרבה אנשים שאוהבים את הסדרה, והם מדהים. איזה מגניבה אפליקציה, נכון? אצלכם באייפד, אוטוטו.